שלום לכולם, אז לאחר תקופה די ארוכה של שקט, לפחות ממה שאני יודע, אתמול הגיעה אליי ידיעה חדשה מאיסט ישראל על כך שבימים האחרונים מופץ מייל חדש המתחזה לחברת הוטומובייל שבאמצעותו תוקפים מנסים לגנוב את פרטי האשראי של לקוחות החברה. אם אתם זוכרים, בעבר הלא רחוק ראינו מיילים כאלה שהתחזו ל-012, פייפל, יס, בנק לאומי, בנק ירושלים, בזק ועוד, ועכשיו זה הגיע גם ללקוחות הוטומובייל. במייל המתחזה נכתב שהחברה עורכת סדרת עדכונים לחשבונות של הלקוחות, וכדי שהחשבון שלכם לא ייסגר או יוסר, תצטרכו ללחוץ על הקישור המצורף למייל ולעדכן את הפרטים שלכם. לאחר שתלחצו על הקישור עדכן את פרטי החשבון שלי, תגיעו לאתר מתחזה שנראה דומה מאוד לאתר של הוטמובייל, אך אם תשימו לב לכתובת האתר, תראו שזה בכלל לא אתר שלהם, והכתובת מוזרה למרות שהמילה הוט מופיעה בתוכה. באתר המתחזה תצטרכו להזין את הפרטים האישיים שלכם כמו שם פרטי, שם משפחה, מספר תעודת זהות, כתובת, דואר אלקטרוני, טלפון והכי חשוב, את פרטי האשראי שלכם. ברגע שתקלידו את כל הנתונים הללו ותלחצו על המשך, הם ישלחו ישירות לתוקפים שימכרו את הפרטים האלה או ישתמשו בהם לקניות. אז אם קיבלתם הודעה כזאת או כל הודעה אחרת שמנסה להלחיץ אתכם ולגרום לכם לבצע איזושהי פעולה באופן מיידי, קודם כל תעצרו, תבדקו את כתובת השולח, כלומר ממי נשלח המייל, ולאחר מכן תבדקו גם את כתובת האתר שאליו מפנה הקישור שנמצא במייל. אני באופן אישי ממליץ להתקשר ישר לשירות הלקוחות של אותה חברה ששלחה את המייל ולשאול אותם על מה מדובר. הם כבר יסבירו לכם אם מדובר על פישינג או במייל אמיתי. אז זהו חברים, עד כאן להפעם, תמשיכו להיות זהירים ותזהירו גם את המשפחה והחברים, ואל תתפתו ללחוץ על כל מיני כישורים מוזרים ומפתים, ובוודאי גם לא למלות את הפרטים האישיים שלכם. אוהב אתכם, ונתראה בסרטון הבא.